המעבר הזה של יהדות ממיעוט לרוב, הוא מעבר דרמטי גם מבחינת המוסלמים. המעבר הזה שנמשך 50 שנה, הוא מעבר של קבוצה שבמשך יותר מ-1000 שנה. היא הייתה הרוב ההגמוני שלהם. גם אם בשנת 850 לספירה, המוסלמים היו עדיין מיעוט בעיר, הם היו המיעוט השולט. התפיסה שלהם העצמית הייתה כחלק מן התרבות האליטה השלטת בכל העולם. וכך זה היה במשך 1000 שנים, חוץ מהתקופה הצלבנית. התקופה המיובית, הממלוכית, העות'מאנית. זה התחיל להשתנות ב-1850. ואיתו התחילה להשתנות התפיסה העצמית שלהם, שנמשכת עד עצם היום הזה בעצם. 150 שנה. לפני 150 שנה, בקירוב, המוסלמים בירושלים היו הקבוצה הגדולה ביותר, ובתפיסתם העצמית היו אליטה נאורה, משכילה, שמובילה את כל העולם המוסלמי הארץ ישראל. היהודים שהגיעו לירושלים, היו כל מיני קבוצות של ספק פליטים, ספק מיעוט. המוסלמים מזכירים כל הזמן כמה שהם היו נדיבים ליהודים בעקבות סופות שבנגב, בעקבות הפרעות של שנות ה-80 של המאה ה-19 ברוסיה. איך הם היו מוכנים לקלוט את היהודים ולראות, התפיסה העצמית שלהם הייתה תפיסה של רוב הגמוני. ולאט לאט זה משתנה. מספר היהודים הולך וגדל והולך וגדל והולך וגדל בהדרגה, עד שהם הופכים בעצם לרוב, אבל זה לא רק רוב מספרי. זה רוב שיש לו שאיפות ריבוניות, שחושב על עצמו במושגים של ממלכה, שמפתח אידיאולוגיה לאומית שירושלים במרכזה. זה הלב של הגאווה הציונית היהודית, והאימה של המוסלמים, שהוא כמעט בלתי נמנע במשך אותם שנים של הגידול של האוכלוסיות השונות בירושלים. אצל המוסלמים זה היה תהליך איטי של הכרה בחולשתם ההולכת וגוברת, ובמאבק כנגד השאיפות הלאומיות, המסתמכות גם על היסטוריה של העבר שהיו ליהודים שהגיעו לירושלים. השינוי הדרמטי הזה במקומה של הקהילה היהודית בירושלים, אי אפשר להפריד אותו, לדעתי, מתהליך שבדרך כלל אנחנו קוראים אותו בנפרד לגמרי, וזה התהליך של הכניסה של המעצמות לירושלים. המעצמות האירופיות. הצרפתים דרך ההקמה של המנזרים שלהם ושל מוסדות החינוך שלהם ברובע הנוצרי של ירושלים. הרוסים עם הקמה של מגרש הרוסים, הגרמנים עם הקמה של בית ספר שמיץ וכנסייה לותרנית במקומות אחרים. בסופו של דבר, היהודים, גם החרדים וגם לא החרדים שהגיעו לירושלים, היו קשורים בטבורם לאירופה. הכניסה של המעצמות האירופיות, ההיחלשות היחסית של האימפריה העות'מאנית, ההקפדה על זכויותיהם של האזרחים או אנשים שקשורים לאירופה, הגבירה את משקלם היחסי של היהודים בזמן שהם התעצמו, וגם היה קשה לאסור את הגירתם לירושלים ולארץ ישראל בכלל, והגבירה את משקלם הסגולי בתוך המערך הזה של ירושלים. הנה ככן אנחנו רואים שהאנשי השכלה והציונים מצד אחד, והחרדים מצד שני, והמעצמות מצד שלישי, גרמו לכך שבירושלים הולך ונוצר שיווי משקל אחר לכך. שיווי משקל שבו ההגמוניה המוסלמית מוטלת בספק. והדברים באו לידי ביטוי לפני המנדט הבריטי, בכיבוש של ירושלים ואחר כך במנדט הבריטי. הכיבוש של ירושלים על ידי מעצמה אירופית,
שהמסורת שלה היא מסורת יהודאו-נוצרית, היא לא מוסלמית. שחלק לא קטן מהאנשים שהובילו אותה, לא רצו לראות בירושלים עיר מוסלמית דווקא, או עיר שנשלטת על ידי מוסלמים. אלה הם חזונות של עיר קוסמופוליטית. הבריטים בעשור הראשון של קיומם אפשרו בנייה של כנסיות כמו שלא נבנו בארץ הזאת מעולם. אפשרו את העלייה של המוסדות הציוניים. הנציב הבריטי העליון הראשון בישראל ובירושלים היה הרברט סמואל, יהודי, שמעשהו הראשון היה תפילה, ביקורו הראשון בירושלים, כניסתו הראשונה לירושלים, הייתה תפילה שבת, בבית כנסת בעיר העתיקה. זאת אומרת, אנחנו עדים כאן למעבר, לטרנספורמציה היסטורית, רבת משמעות, בין 1860, 1910, 1920, העולם המוסלמי לא מיהר כל כך להבין את עוצמת הטרנספורמציה. ב-1924 מלמד אותנו הלל כהן, הוציאה המועצה המוסלמית העליונה לתיירים בהר הבית ספר הדרכה שבו נאמר, קהל ישנה, זה היה מקומו של מקדש שלמה. ככה. כמה עשורים אחר כך, בשנות ה-80 של המאה ה-20, נאמר, יש הטוענים כי זה מקומו של בית המקדש. 20 שנה אחר כך, מדובר בבדותות של יהודים, בשקרים מוחלטים וכדומה. זאת אומרת, העלייה של היהודים בירושלים העמיקה את המקום של היהודים, העמיקה את הפילוג בתוך הקבוצות היהודיות השונות, הגדילה את התלות של היהודים במעצמות האירופאיות הזרות, העבירה את העולם המוסלמי למגננה ולמצב של חולשה, שממנו היא לא תששה עד היום, למרות שאם אנחנו לא מסתפקים בחלוקה הדיכוטומית בין יהודים, נוצרים ומוסלמים, שזה הדרך שבה אנחנו סופרים, אלא אנחנו לוקחים את הקבוצות השונות כפי שהן באמת, פלסטינים מוסלמים, פלסטינים נוצרים, יהודים חרדים, יהודים חילוניים וקבוצות אחרות, הקבוצה הכי גדולה בירושלים זה המוסלמים. פלסטינים מוסלמים, 40% מתושבי העיר הם פלסטינים מוסלמים. יותר מהחילונים, יותר מהחרדים, יותר מהיהודים אשכנזים ויותר מהיהודים הספרדים, או המזרחים. הקבוצה הכי גדולה שיש כאן, והיא מרגישה את עצמה הכי מקופחת, הם המוסלמים. כמעט אין אף קבוצה בירושלים היום שמרגישה שהיא הגמונית, אולי הדתיים הלאומיים, שיש להם תחושה שלהם, ושהם פחות מואמים על ידי האחרים. גם הם אני לא בטוח. וכולם מרגישים שהם מואמים על ידי כל היתר. מבחינת הפלסטינים, ירושלים היא הפלסטיניות. זה לא עניין של עבר, אלא עניין של ייעוד. ירושלים היא קודש מוסלמי, וכל המוסלמים צריכים להגן על הקודש הזה. הם זוכרים עדיין שבעצם הם אפשרו, כאמור, ליהודים להיכנס. במאה ה-19 הם שלטו בעיר, הם מנעו ממונטיפיורי להיכנס למערת המכפלה, הם מנעו מנוצרים להיכנס להר הבית, עוד משהו על המעצמות שצריך לזכור. מבחינת המוסלמים, האימפריאליזם והקולוניאליזם של המעצמות במאה ה-19, והציונות היא ראש החץ של הקולוניאליזם, של האימפריאליזם. הם מתייחסים לכניסה של המעצמות לירושלים כאל הדרך שאפשרה ליהודים לעשות את זה, והיהודים ניצלו את זה כדי להפוך לרוב בירושלים, ולהפוך את היהודים למיעוט. מבחינת היהודים, המצב שלהם כאן היה יותר טוב מאשר בכל מקום. יהודי שמגיע מרוסיה, או שמגיע מרומניה, מגיע לארץ ישראל לירושלים, המצב שלו כאן יותר טוב, הוא מוגן על ידי המעצמות. וכשהיהודים נרדפים כאמור, נרדפים בארצותיהם, מקבלים אותם המוסלמים כאן. גם מבחינת המוסלמים,
החוק הקדום שימיו כימי האסלאם, שמבדיל בין מוסלמים לבין לא מוסלמים שהם יהודים או נוצרים, שהם דימי, שהם חייבים במיסים מיוחדים, שהם נחותים לעומת הקבוצה ההגמונית, החוק הזה בוטל. ב-1867, בעיצומו של התהליך הזה, יוצא חוק האזרחות העות'מאני, מבטל את העניין של הדימי. ההיררכיה שהייתה באסלאם, ההגמוניה, כבר לא מקובלת יותר. ולביטול רעיון הדימי והכנסה של רעיון האזרחות האירופית, יש משמעות בתוך ירושלים. ירושלים הופכת להיות למה שאנחנו מכירים אותה. משחק חדש לחלוטין. והמשחק הזה כרוך, ובעיקר בשנים האחרונות. להיכנס לכל ההיסטוריה של המאה ה-20, שהיא ראויה בדיון אחר, אולי בקורס אחר. אבל בקריאה ההיסטורית של ירושלים. כי הקריאה ההיסטורית של ירושלים היא איננה אובייקטיבית ועומדת מחוץ לציר הזמן. הקריאה של ההיסטוריה של ירושלים נובעת ממה שקורה בירושלים. כשהיהודים הופכים להגמוניה בירושלים, כשהם פנטזים על ארץ ישראל כממלכה יהודית, זה היו המושגים שהשתמשו בהם במאה ה-19. כשהם פועלים בחצר הסולטן ואצל המעצמות הבריטיות, ויצמן עם הבריטים וכדומה וכדומה, הם גם משכתבים, או שהם קוראים מחדש את ההיסטוריה. הציון שבלב הציונות הופך להיות למשהו שתמיד הוא היה מה שאנחנו רוצים אותו היום. וכשכל הדבר הזה גם מולבש בקוקיזם המשיחי של הציונות הדתית, אז בכלל, שערי גאולה. אנחנו עושים את מה אנחנו יודעים מה שאלוהים רוצה. כל המשיחיות הזאת. הקריאה לאחור של ירושלים היא משתנה. המהפכה הגדולה שיצרה יהדות חדשה על ידי רבי יוחנן בן זכאי ועל ידי החכמים הפורשים, נעלמה מן העולם. והנה אנחנו עומדים כפסע בינינו לבין הקנאות חסרת המעצורים, שהביאה חורבן נוראי על היהודים 3 פעמים ברצף. במרד כנגד ההלניסטים, במרד הראשון כנגד הרומאים, במרד השני כנגד הרומאים. המרידות כנגד האכזריות שבאומות העולם, שנבעו מביטחון עצמי חסר פשרות, מקנאות חסרת מעצורים.